לא לדאוג. להיות חזקים עם אמונה. תדעו שכל דבר שבן אדם מאמין באמונה חזקה ביותר, הוא מסדר את זה. הרבה דברים אנחנו מקלקלים אותם, כי מההתחלה אנחנו חושבים לא טוב, יהיה לא טוב, ואני לא מצליח, ואף פעם לא הצלחתי ואני לא אצליח. אז אדם מקלקל את הדבר לפני שהוא התחיל את הדבר. אבל מתי שאדם עם מחשבות חזקות, כן, אני אצליח, וזה יהיה טוב, והדבר הזה מצוין, והדבר הזה יצליח, והדבר הזה יסתדר, הוא בונה ויוצר את הדבר שיסתדר. מתי שאדם מראש נכנס, זה לא טוב, מפריעים לי ויפריעו לי ויהיה לא טוב, וזה לוקח לי וזה ייקח לי, מראש הוא מפיל את כל הברכה. אבל ברגע שאדם מכתחילה מתחיל עם שמחה וזה יהיה טוב והכל יסתדר והקדוש ברוך הוא יעזור והכל בסוף יסתדר בדרך לא דרך, אז יש לו סייעתא דשמיא שזה יסתדר. זה יסוד גדול בחיים שכל אחד צריך לדעת אותו בכל כוחו. אם נכנסים מראש לדבר בייאוש, זה לא מצליח. אם נכנסים באמונה ובכוח, זה מצליח.